הצוותים שמייעצים למשרד הבריאות נשארו אותם אנשים, עם אותם קונספציות, עם אותם מודלים ששוגים. האם צריך לבדוק את הילדים האלה, המאוד צעירים, בני 7, 8, 9, 10, בבדיקות PCR כל יומיים 3? אני חושבת שלא באלף רבתי, באמת. אני חושבת שאנחנו בודקים את עצמנו לדעת. האם לדעתך ילד שהיה ליד ילד מאומת צריך לבודד אותו? לא. אם אתה חושב שיכול להיות שהילד יבוא עם וירוס וידביק את סבא ויהרוג את סבא, תגן על סבא. אף אחד לא עונה לי מה תהיינה תופעות הלוואי הנגזרות מחיסון של ילדה בת 12 בעוד 2, 3 ו4. האם לדעתך צריך לחסן ילדים בני 12, 13? דעתי האישית, לא. ההיסטריה לחסן ילדים, ילדים הם מנוע הפצה, איננה נכונה עובדתית. עזבו את הילדים. רק צריך ילד מספיק שביר, כדי שיקרה שם אסון. המגפה הזאת היא מגפה מנופחת בממדים שלה. קריסה, לדעתי לפחות, זה כאשר חולה צריך טיפול מסוים ולא יכול לקבל אותו. וזה לא קרה. וזה לא קרה. זה לא קרה ולא היינו קרובים לזה. אני חושב שזה חלק מהמדיניות של להפחיד אותנו, מדיניות לשמור אותנו כנועים. סגר לא אמור לטפל במגפה. זה פשוט לא מתודיקה להתמודד עם מגפות. כאשר אתה נוקט בפעולות שבאופן ברור הן מנוגדות לאינטרס הלאומי שלך, ואתה בכל זאת ממשיך באותה מדיניות, זאת איוולת. הם צדקו לאורך כל הדרך, אבל אף אחד במשרד הבריאות ובתקשורת הממוסדת לא רצה להקשיב. הכי קל לטפח פחד. חלק מהאנשים שהעזו לדבר אצלנו ובמקומות אחרים ננזפו במקומות העבודה, ולחלקם הפקרה גרוע מזה. כאן אמרו לי, פרידמן, הגיע זמנך לפרוש. קצת בהפתעה, 26 שנה ביליתי בתפקיד הזה. תויגתי כמכחיש שואה, ואני לא משתמש בביטוי הזה במקרה, כי אני לא מכחיש שואה וכמובן לא מכחיש קורונה. נכללתי ברשימה של מתנגדי חיסונים ומכחישי קורונה. למרות שמעולם לא התנגדתי לחיסונים ומעולם לא זלזלתי בחומרה של הקורונה. שוב, אני לא אומר, החיסון הוא רע, אני לא אומר, אין מגפה. אני מביע את הדעות האלה ומסתכלים עליי כמו הזוי. ומתקיפים. קשה מאוד להיכנס בי חזיתית, כן? ולומר, אני לא מבינה במדע, או אני הזויה, או אני מתנגדת, וככה הלאה. אז הדברים נעשים הרבה יותר עדין. מה? שזקנתי מביישת את צעירותי. יש כאלה שאפילו אומרים שהתחרפנתי. דמוניזציה, זה מה שעוברים כל מי שמעזים לדבר אחרת. אבל הם כאמור צדקו. הסגרים היו טעות, עלו מיליארדים והסבו נזק גדול. הסרט החדש שאנחנו מפרסמים עכשיו מבקש להוכיח שגם היום אנחנו מתבוססים בטעות שמבוססת על טעויות העבר ותחזיות שמעולם לא התגשמו. על זה אני חושב שכבר אי אפשר להתווכח. מדיניות הבדיקות, בעיקר של הילדים, התו הירוק, המחשבה שאפשר לעצור נגיף נשימתי באופן הרמטי, כל אלה ייבחנו כאן בהשוואה בנתונים אמפיריים בין המדינות השונות. בזמן שמדינות רבות בעולם מסירות מגבלות, כאן בישראל אנחנו אסירי תודה שהממשלה הנוכחית לא הכניסה אותנו לסגר בחגים, אבל מגלים בפועל שסוגרים עלינו. בתורים לבדיקות, בבידודים, בתו הירוק לילדים, סגר מסוג חדש. חופש פעולה לשליטה בחיינו ולהטמעת פחד בלי קשר לקבוצות סיכון או להיגיון אפידמיולוגי. יש איזה פער אדיר בין כמה עשינו. אנחנו מדינה שמאוד מאוד מאוד עשתה. ואיפה אנחנו נמצאים? בטבלאות התמותה העולמית. אנחנו... מקום לא טוב. כן, מקום לא טוב. זאת אומרת, ביחס לעשייה שלנו, אנחנו אמורים להיות מספר אחד בעולם. ועוד, שוב, ביחס לנתונים הבסיסיים שלנו, אוכלוסייה צעירה, מערכת בריאות פנטסטית, היינו אמורים להיות מקום טוב. ולא, אז אולי עשינו משהו לא נכון. הנה, אנחנו עכשיו מצלמים את זה לפני החגים, כן. בתקופה שבה אנשים שאינם מחוסנים נשלחים החוצה כי אין להם תו ירוק. בתקופה שבה ילדים נבדקים כמעט כל יום. אני בטוח שמשהו צריך להשתנות, ואני חושב שצריכים לאמץ מודלים שכבר הוכחו כעובדים. למשל, באנגליה בודקים רק אנשים סימפטומטיים.
אין בדיקה של אסימפטומטים. בכלל, המציאו כאן קלאסה חדשה של מחלה, אנשים מאומתים. לא שמעתי אף פעם בתקשורת לפני הקורונה כמה אנשים מאומתים לווירוס השפעת. אין דבר כזה. אם היינו מחליטים לבדוק במהלך החורף 130,000 אנשים ביום אם יש להם שפעת או לא, היינו רואים מספרים מדהימים. בעת שמוציאים עשרות מיליונים שקלים ביום על בדיקות מיותרות, ביומיים וחצי אפשר לבנות מחלקה פנימית. והתקשורת הולכת יד ביד עם המסרים של משרד הבריאות. תגיד, אתם רוצים להיכנס חופשי לכל מקום? לכו תתחסנו. לא תשמעי שתי דעות, יש רק דעה אחת, יש רק דרך אחת, נרטיב אחד. הקטסטרופה מעבר לפינה ואלפי מתים ומונשמים, כל מיני תחזיות אפוקליפטיות שלא התגשמו, ואנחנו שומעים אותם כבר שנה וחצי. אנחנו צריכים ללמוד לחיות עם המחלה. אף אחד מהצעדים שהממשלה עשתה עד עכשיו הוא צעד של לחיות לצד המחלה. כל הרעיון הזה למגר מחלה שמועברת על ידי וירוס מהסוג הזה, הוא פשוט... אני לא יודעת, זה עלבון האינטליגנציה. הקורונה תישאר פה. גם אם אנחנו נעשה עכשיו סגר של חצי שנה, ואף אחד לא ידבק, ברגע שנצא מהסגר, נדבק חזרה. מדינת ישראל התנהלה לא נכון לכל אורך הדרך, בכל היבט והיבט. אתה רואה מדינה אחת שעשתה את זה נכון, או שלא משנה מה עושים, התוצאה היא אותה תוצאה? שוודיה. שעה 10 בלילה, סטוקהולם. שוודיה היום פתוחה לרווחה. אין מסכות, אין בידודים, אין ולא היה שום סגר. ושימו לב למספרים. אם בודקים תמותה עודפת בשנת 2020, הרי שבשוודיה מתו 1.5% יותר מבשנים קודמות, ובישראל המסוגרת 6.5% תמותה עודפת. השמועות על כך ששוודיה נקטה אסטרטגיה שונה לחלוטין, הן לא נכונות. לא היה פה התעלמות, ולא היה פה זלזול, ולא היה פה עסקים כרגיל, ובטח שלא היה, או הייתה איזו גישה שאומרת שהקורונה לא קיימת, או הכחשת קורונה, כמו שקוראים לה בישראל. השוודים יחסית רגועים, 80% מהם מחוסנים כבר בחיסון הראשון, 6 שבועות פה בין חיסון אחד לשני, אין פה באופן ברור לחץ תקשורתי או ממשלתי על אנשים להתחסן כפי שאנחנו מכירים מישראל. יש כאן כל אדם לנפשו יעשה כפי שהוא מבין. אין תו ירוק, אין חובת התחסנות, אבל כן יש המלצות לעשות את זה, לשמור על ריחוק. הלימודים היו ויהיו כסדרם, האנשים כאן מתפרנסים כפי שצריך, והקורונה איתם. הכל מתנהל כאן מתוך מחשבה של איך לא להפריע לחיים ולשמור על אוכלוסיות הסיכון. It's beautiful. ובעיקר, מדד הלחץ נמוך. תראו מה קורה כשאנחנו מבקרים בבית חולים מרכזי בסטוקהולם, בסוף השבוע במחלקה האונקולוגית. You don't have to wear masks here? No. How come? Sweden never really believed in to wear those, really. We were the country who were the last ones to start to wear them. So we didn't take those masks really seriously. You don't think it helps? No, absolutely not. So we have believed in distance and stay home if you're having symptoms. Jag kände igen någon, ja ni förstår, jag slängde ut med massa förolämpningar till folk som gick förbi. förlåt, jag säger förlåt 1000 gånger om. בשוודיה לקח הרבה מאוד זמן עד שמישהו בכלל התחיל להכין את התשתית להגבלת חופש התנועה. אני לא מדבר עכשיו על התו הירוק, אני מדבר אפילו על לפני החיסונים. על למשל הגבלת חופש התנועה, חופש ההתפרנסות, בכלל זכויות אדם וחירויות פרטיות. המרחק שמקבלי החלטות והציבור בשוודיה יצטרך ללכת בשביל להגיד, למשל, ילד, אתה לא תיכנס לבית הספר כי ההורים שלך החליטו שלא צריך לחסן אותך, זה מרחק מאוד גדול, והציבור פה לא מוכן לזה עדיין. בינתיים, הרשויות החליטו שהסכנה היא לא עד כדי כך גדולה שצריך בכוח להפריד לא מחוסנים ממחוסנים. מה תמונת המצב? זה הוכיח את עצמו, הגישה הזאת? המצב עכשיו הוא שכמעט אין חולים בבתי החולים במחלקות טיפול נמרץ של קורונה, כמעט אין מונשמים, מתים יש בודדים מאוד, והרמת התפשטות היא הרבה יותר נמוכה ממה שהיא בישראל. המאומתים, מה שנקרא. תגיד, בשלב מסוים חשבת כישראלי שחי בשוודיה, אולי שם צודקים, אולי בארץ הקודש, ופה אנחנו עושים טעות איומה? זה קרה לך? נכנסת לחרדה הזאת?
לא, אני חושב שאחד ההבדלים הגדולים בין שוודיה לישראל בדבר הזה, שלשוודיה הייתה מדיניות, חוץ מאותם באמת, אותם תקלות של השבועות הראשונים, נגיד את זה ככה, שבאמת הייתה, כמו בכל מקום אחר, בלבול ומחדלים וכל מיני דברים כאלה. ככל שהדבר הזה נכנס לשגרה, אז לשוודיה הייתה מדיניות. אני חושב שלא יכלתי להגיד שהמדיניות של ישראל היא טובה יותר או פחות טובה, כי לישראל לא הייתה מדיניות. זאת אומרת, או יותר נכון, הייתה לה מדיניות, ואז מדיניות אחרת, ואז מדיניות שלישית, ואז מדיניות רביעית, וכל מיני, אני יודע, לחצים פוליטיים ושינויים שקשורים בכלל לא לעולם של הרפואה ולא לעולם של קבלת החלטות ספציפית על הפנדמיה. בטוח שצריך לגרום לזה שהנגיף לא יתפשט. אבל צריך לחשוב על השמנה ועל סכרת ועל התקפי לב וסרטן ושבץ שלא מטופל, וצריך לחשוב על ההשלכות של להישאר בבית, וצריך לחשוב על ההשלכות של אבטלה ושל עוני. כל הדברים האלה זה גם בריאות, זה לא משהו אחר. צריך לומר ביושר שישראל כמובן אינה המדינה היחידה שמשיתה תו ירוק, בידודים וביצעה סגרים. לצד אנגליה שביטלה את ההגבלות, מגבילה צרפת את אזרחיה, והם יוצאים לרחובות במחאה. אלפי אנשים כאן ביום, כמו שקורה מדי יום כמעט בצרפת, הם מפגינים גם נגד החיסונים, אבל בעיקר נגד התו הירוק. Are you doctor? No, nurse. Nurse? Like nurse. What are you doing here? Because this is pass sanitaire, and I'm not okay with that. אם נבחן את הנתונים, הם די דומים בכל העולם. מדינות שסגרו כמו מדינות שפתחו. הגלים באים והולכים גם בהודו, שרוב אזרחיה אינם מחוסנים. הווריאנט הדלתא התחיל בהודו, התגלה שם לראשונה בחודש אוקטובר 2020, אותו שנה. בתחילת מאי 2021, ממוצע יומי של קרוב ל-400,000 אנשים מאומתים בהודו, וקרוב ל-40,000 מתים ביום. מדינה של קרוב ל-1.4 מיליארד. פחות מ10% מהאנשים מחוסנים. חיסון שני, ללא חיסון שלישי, בקושי עם חיסון שני, יש שם פי 10 פחות מאומתים ליום, ופי 12 פחות מתים. איך אתה מסביר את זה? אני לא יודע, אולי זה המהלך הטבעי של המחלה. ראו מה קורה באנגליה, בדיוק אותו הדבר, בדיוק אותו. מה-19 ביולי עד היום הייתה עלייה, וכרגע יש התייצבות. ללא מגבלות, ללא חיסון בוסטר, ללא חיסון שמוסטר ולא שוסטר. ובישראל אנחנו נמצאים במקום גבוה במספר המחוסנים פר נפש, נמצאים גבוה במספר הסגרים והפסקת הלימודים, אבל גם גבוה במספר המתים ביחס לאוכלוסייה. לא הגיע הזמן לשנות את התפיסה אם כך? המחלה זו מחלה קשה מאוד. למבוגרים, לחולים, בעלי מחלות רקע מאוד מאוד רציניות, וצריכים להתרכז בהם. צריכים לשמור עליהם, צריכים לשמור על אנשי הבריאות, וכל השאר צריך לראות, להתנהג ככה קצת יותר אבל הבנתי שזה לא יקרה. זה לא יקרה כיוון שהרוב, או כל הממסד, התחיל כבר את הדרך בתוך המנהרה, ולא מצליחים לצאת ממנה. אבל מעבר לזה יש פה גם בעיה אתית. ובעיניי הבעיה האתית הזו היא חמורה. תראו, בסוף הקורונה זה לא בעיה ארצית ולא בעיה של ארגון, זה בעיה גלובלית. והקורונה תיעלם כשתהיה חסינות גלובלית לקורונה. שהחסינות הזו תושג כשילוב של חיסון לאוכלוסיות בסיכון, וכנראה הדבקות באוכלוסיות שלא בסיכון. כרגע התמונה העולמית היא ש10 עד 17 מדינות יש להם גישה ל-90% מהאספקה העולמית של חיסונים, בשעה שיש מדינות שלא מצליחות להגיע אפילו לגישה לחיסונים האלה. אז איזה הצדקה אתית יש לארגונים היום לדרוש מאנשים צעירים, בני 20, 21, לדרוש מהם, לחייב אותם להתחסן, בשעה שיש אנשים באוכלוסיית הסיכון בכל כך הרבה מקומות בעולם שאין להם שום גישה לחיסון הזה. כאמור, כולנו שמחנו שהממשלה החדשה החליטה לוותר על הסגרים ולשחרר את עם ישראל בחגים. אבל כתחליף לסגרים, תראו מה עושים לילדים של כולנו, מה מעוללים להם בשם קטיעת שרשראות ההדבקה, פעולה שלא הצליחה בשום מקום בעולם. הרחבתי לה? המחלה הזאת לא פוגעת בילדים, וצריכים להבין את זה אנחנו יודעים כבר הרבה חודשים, הרבה מאוד חודשים. המחלה גם אינה מסוכלת לילדים, ובניגוד לפמפום העז עד לפני חצי שנה, שילדים הם מדגרת קורונה והם מפיצי מחלה, המשפט הזה בעליל איננו נכון. זאת מחלה של מבוגרים, כי הילדים לא באמת חווים מחלה קשה, או זה מאוד מאוד נדיר שהם חווים מחלה קשה, זה לא צריך להיות הקו המנחה. אתה אומר משהו
תקשורת שלמה אומרת הפוך. הם מספרים לנו כל בוקר וכל ערב שהילד הזה יהרוג את סבא. אם אתה חושב שיכול להיות שהילד יבוא עם וירוס וידביק את סבא ויהרוג את סבא, תגן על סבא. אל תמנע מהילד אינטראקציות חברתיות בתקופה הכי חשובה בחיים שלו, שהוא מעצב את האישיות שלו, שהוא בונה ביטחון עצמי. אתה אומר לו שהוא מפיץ מחלות והוא יכול להרוג את סבא? איזה שריטה אתה שורט אותו? איך נגן על סבא? תגיד לי אתה, כי כולם אומרים, אז מה, אז נכלה את הזקנים, מה נעשה? אז נכלה את הילדים? בישראל יש מאמר על כל האשפוזים במהלך שנה, 1,007 ילדים עד גיל 19 שהגיעו לחדרי המיון, מתוכם פחות מ-900 אושפזו, 0 תמותה בישראל. ולכן ההיסטריה לחסן ילדים, ילדים הם מנוע הפצה, איננה נכונה עובדתית. עזבו את הילדים. האם לדעתך ילד שהיה ליד ילד מאומת צריך לבודד אותו? לא. האם צריך לבדוק את הילדים האלה, המאוד צעירים, בני 7, 8, 9, 10, בבדיקות PCR כל יומיים 3? אני חושבת שלא באלף רבתי, באמת. אני חושבת שאנחנו בודקים את עצמנו לדעת. האם לדעתך צריך לחסן ילדים בני 12, 13? דעתי האישית, לא. כל אימא צריכה להבין. להחליט לדעת. פשוט צריכה להבין בדיוק. אבל אין לה ברירה, כי לא יכניסו את הילד ללימודים, ולא יכניסו אותו למקומות בילוי, ולא... הלחץ הוא נורא גדול. בקיצור, מחליטים בשבילה. תגיד, הלחץ הנוכחי שאומר, אם אתה לא תתחסן ו70% מהכיתה לא תהיה מחוסנת, אתם תישארו בבית. מה זה יכול לעשות בגיל ההתבגרות? אני אגיד את זה הכי קיצוני שאפשר. אני לא אהיה מופתע אם זה יביא ילד למצב של התאבדות. באמת? כי כשההורים שלו אומרים לו בבית, אנחנו לא מוכנים שתתחסן, וזה לא משנה, אגב, עם מכחישי חיסונים הזויים 5G, זה לא משנה. הם ההורים שלו וזה הבית שהוא חוזר אליו. והחברים שלו אומרים לו בכיתה, בגללך, אנחנו בבית, איזה מלכוד נוראי זה. איך משאירים ילד במצב כזה? אז רק צריך ילד מספיק שביר, כדי שיקרה שם אסון. אני רופא בקופת חולים, ואני מקבל אחת לשבוע מסרון שמבקש ממני לעודד את אמא של מיטל, בת ה-13, להתחסן נגד קורונה. ואני שואל, האם תוכלו לומר לי שאני יכול להבטיח לאמא של מיטל, שכשהיא תהיה בת 15, 16, 17, לא תהיינה לה שום תופעות לוואי או מחלות שנגרמו, ואף אחד לא עונה לי. אתה חושב שהיו מסכנים דור שלם באופן כזה? אף אחד לא עונה לי מה תהיינה תופעות הלוואי הנגזרות מחיסון של ילדה בת 12 בעוד 2, 3 ו4. אתם יודעים למה? לא. כי לא יודעים, אני מניח. זה הרבה יותר פשוט, כי עוד לא עברו 2. מקובלה ברפואה שכשלא יודעים, לא נותנים, נכון? ראשית לא אזיק. אם אני לא יודעת אם התערבות רפואית כזו או אחרת שאני מבצעת בילד מזיקה או לא, לפחות עד עכשיו היה מקובל, ראשית אל תעשה את אותה התערבות, זה דבר אחד. דבר שני, קל לראות. אנחנו כבר רואים את זה 1.5 שנה, ובוודאי בזן הדלתא. הזן הזה איננו גורם למחלה קשה בילדים. יש מעט מאוד, אם בכלל ברגע הזה, אשפוזים של ילדים בארץ, ובוודאי, ואני צריכה לדפוק עכשיו על כל עץ, בוודאי שאין תמותת ילדים כרגע מזן דלתא. בהחלט יש ילדים שסובלים מסימפטומים ממושכים אחרי הדבקה, סימפטומים של עייפות ומצב רוח ירוד וכאבי שרירים, אבל יש גם ילדים שלא חלו בקורונה ויש להם את אותם סימפטומים. למעשה מחקר בריטי מראה שכמעט ואין הבדל. רוצה להציע אולי שאותו לונג קוביד הוא בין השאר גם לונג סגר? בכל התמודדות עם משבר חייבים לשקול עלות מול תועלת. אבל ספק אם בישראל נעשתה בכלל ההשוואה הזאת. מדיניות הסגרים לא רק שלא הועילה במיגור המחלה, השלכותיה קשות הרבה מעבר לפן הכלכלי. הפחד של אנשים, הפחד לצאת מהבית, להגיע למגע עם אנשים, הוביל לאיזושהי ירידה קוגניטיבית. וזו קבוצת גיל של 70 פלוס. אז הפחד הזה והחולשה הזאת הביא אותנו למצב של נפילה, ובגיל הזה נפילה אחת, גם אנחנו יוצאים בלי שבר, יש לזה השלכה. אבל בעצם, אם אתה שם את זה על כף המאזניים, הלוא זאת אוכלוסיית סיכון. אם היא תחלה בקורונה, יש לה סיכוי גם למות, אז השאלה אם זה לא היה מאוזן. אני מבין, אני חושב שקודם כל זה צריך להתחיל באיזושהי הסברה ומודעות. אף אחד לא הזהיר אותם, אף אחד לא אמר, אוקיי, אז בואו תצאו, תעשו את הצעדה בחוץ, תצאו לפארק, תעשו את ההליכה בפארק, אין קורונה באוויר הנקי. התחושה היא שכולם ירדו מדרגה. מי שהיה
כבר על הקצה, אז זה היה מה שהפיל אותו. אתה יכול לראות מישהי בת 75 עם נכדים שנורא מפחדת ונורא חוששת ולא יוצאת מהבית ולא רואה את הנכדים. זה לא ממש מפתיע לראות אותה אחרי חצי שנה או אחרי 9 חודשים עם דיכאון. כל בוקר היא מתעוררת בידיעה שזה יום האחרון, היא מחכה לקורונה שתהרוג אותה. יש ניבוי שבטווח של 5 שנים הקרובות תהיה עלייה לא תאומן במספר מקרי סרטן המעי הגס, כי אנשים לא עשו קולונוסקופיה, סרטן השד, כי נשים לא עשו ממוגרפיה. יש מחיר לכל ההיסטריה הזאת, ולא הכל צריך להיגזר יש מאומת, אין מאומת. רק כשיחלפו שנים אנחנו נוכל לראות מה צץ לנו, וזה לא רק לגבי סרטן, זה לגבי מחלות כרוניות אחרות, מה המשמעות של השהייה הממושכת בבית לגבי סכרת, מה המשמעות לגבי השמנה. אנחנו כבר יודעים שהמשמעות לגבי מחלות נפש בילדים היא הרת אסון, אנחנו נמצאים בפנדמיה, לא פחות. מה שאת אומרת זה נתונים מבוססים? נכון. כלומר? שיש לנו עלייה משמעותית בתחלואת נפש בגילאים הצעירים, דברים שלא ראינו בעבר. חלק מהאנשים באמת בחרדה קיומית. let's face it, זה שיוצא מהבית, שם מסכה על זה, גם אם זה 1 בלילה עם הכלב שלו, הוא בחרדה קיומית. מה שקורה היום מחרפן אנשים. לפני יותר מעשור החלו לראות טילים על ישראל מעזה. לצד בניית הממ"דים לרוב האוכלוסייה, לא לכולם לצערי, פיתחו והקימו את מערכת כיפת ברזל, מערכת שנתנה למדינת ישראל אפשרות להכיל את המלחמה הזו ולצבא להיאבק איתה בזמן רגיל. כשלא היו מים בישראל, בגלל בצורת חוזרת ונשנית, הקימו מפעלים להתפלת מים כדי להתמודד עם האסון האקולוגי הזה. למה משקיעים מיליארדים בבדיקות וקטיעות מיותרות של שרשראות ההדבקה ולא בבתי חולים חדשים, בצוותים? למה ישראל החליטה לא להכיל את האיום הזה? איום כל כך ברור ומיידי של חולים קשה, איום שאפשר להכיל בהשקעה נכונה של כסף שמתבזבז כרגע במקומות אחרים. בינואר 2019, לפני שיכולנו לעשות ספלינג בכלל של מה זה קורונה, התפוסה בחלק מהמחלקות הפנימיות הייתה 220%. לא שמעתי אף אחד שרוצה לעשות סגר בגלל 220% תפוסה. עכשיו, יש תוכנית לעשות אשפוז ביתי. מד"א ערוך לזה, קופות החולים ערוכות לזה, צריך תקציב, 4 מיליארד שקלים. מה שהבדיקות עולות בערך. בדיוק, מה שהבדיקות כבר עלו. צריך להביא כוח אדם, לא רק רופאים, אחיות וצוות פארה-רפואי ומכשירים, וככה להעלות את הקפסיטי שלנו. ואגב, ישנן הערכות, לא לגבי קורונה, אלא לגבי רעידת אדמה, שאנחנו יכולים להגיע, הקפסיטי שלנו עד 5,000 אנשים. הדרך למנוע קריסה היא לא רק להקטין את מספר החולים הקשה, אלא להגדיל את היכולת, וניתן לעשות את זה לא בהרבה השקעה, אבל עם קצת חשיבה קדימה. הצוותים שמייעצים למשרד הבריאות נשארו אותם אנשים, עם אותם קונספציות, עם אותם מודלים ששוגים. הם מנסים את הדרך שלהם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אנחנו רואים שזה מביא אותנו כל סבב לאותו מקום. שם אין פתיחות לדעות אחרות. אנחנו מכחישי קורונה, רק כי אנחנו מציעים דרך אחרת. זה מה שרצינו להשמיע לכם, ועכשיו די ברור מה יקרה. יגידו שאנשים פה מכחישי קורונה, מתנגדי חיסונים, יחפשו אי דיוקים, ימצאו אפילו, ובכל זאת, חייבים לשמוע את האנשים האלה, כי כמו שברור היום לרובנו שמדיניות הסגרים הייתה טעות קשה, כך אנחנו מאמינים, יהיה ברור שהבידודים, הבדיקות וההתנהלות מול הילדים הן טעויות קשות עוד יותר. אפשר עוד לתקן את זה. לכן חייבים להתאמץ, להשמיע ולשמוע קולות אחרים, גם אם כוחות חזקים מאיתנו עושים הכל כדי למנוע את זה. אני נאחז בדבריו של יהודי חכם שאמר, אם אתה רוצה שגיאה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אתה מצפה לקבל תוצאה שונה, זה כנראה טיפש.